היי, לי קוראים שני, ואני רוצה לספר לכם על העיר שאני הכי אוהבת בארץ ישראל, שהיא העיר אילת. אילת היא העיר הכי הכי דרומית בארץ ישראל. אין ערים יותר דרומיות ממנה, והיא עיר מדברית. בגלל זה, מזג האוויר בה הוא מאוד מאוד חם. ובמשך כל השנה, שגם אפילו בחורף, כמעט ולא יורד שם גשם, ומזג האוויר מאוד מאוד נעים, ואפשר להסתובב שם בחולצה קצרה או מכנסיים קצרים אפילו בחורף. הדבר השני שמאוד מאוד נחמד באילת, זה שהיא עיר תיירותית. זאת אומרת שבעצם כל הזמן מבלים שם, עושים שם בעיקר כיף. מסעדות, בתי מלון, פאבים, בילויים, הרבה הרבה פאן. בקיצור, אפשר להגיד שאילת היא קצת כמו מיאמי בקטן, ומי לא אוהב את מיאמי?